וואו, איזה מהירות. בכיף, הקרקע יצא עם חיוך. Yellow freak freak let a nigga ski ski beat it like Billie Jean then I say he he raw so easy make it look easy she gon' throw it back I'ma catch it like a why is that right actually and like a better yefe and better nakhi takshivi at lo medina ma kara ani bemakhon akhe tikul shlemut yeah i know you heard about it you know אמרת שמישהו נכנס בך מאחור. נכון, אבל גבי סידר הכל, לא נשארה שריטה. נראית כמו חדשה. במקרה של תאונה עם הרכב, פארק רכב גבי מספקים אוטו חליפי, חדש ואוטומט, עד גמר התיקון, והלקוח יוצא עם חיוך. אבל רק בשביל זה שווה לעשות תאונה. בפארק הרכב גבי יש לנו טכנולוגיה ברמה הגבוהה ביותר. הרכב יוצא ברמת תיקון מאוד מאוד גבוהה והלקוח יוצא תמיד עם חיוך. במקרה של תאונה אין צורך במריבה, את הרכב תקבלו תוך יממה.